אחרי שינבח ינבח והשיירה תמשיך. הבנות דתיות התגייסו ומתגייסות לצהל בכמויות גדלות והולכות. אני חושב שהבנות שמתגייסות לצהל מקרב בוגרי הציונות הדתית, מוסדות החמד, הרמה שלהן גבוהה יותר מאלה שאינן מתגייסות. לא, אני חושב שהצבא לא צריך לבנות במות למי שפועל נגדו, ואני לא מבין מה ההבדל בין שוברים שתיקה לבין רב שקורא לא להתגייס מכל מיני סיבות אחרות. נובחים? טוב, אני לא אהבתי את האמירה שאני כאילו כמובן אשמח, כמובן מעודד, ואנחנו מחבקים כל חייל דתי, כל בחורה דתי שמתגייס לצבא, אבל גם בנות לשירות לאומי ולקבועה שהן פחות איכותיות, זה קצת, קביעה קצת פסקנית מדי, אני חושב, לא קלמן? תשמע, לילה זרשטר נוח להתאפס בסיפורים של הרב אליהו ושל הרב אבינר כדי להגיד הנה הקיצוניים והכל, כדי לברוח מהעובדה הנורא פשוטה שבסיפור של גיוס בנות לגדודים מעורבים אין הבדל בין המתונים ביותר והליברליים ביותר לבין הקיצוניים והחרדלים ביותר, אין הבדל בעניין הזה. והאמירה הזו של ההשוואה הזו של הרב אליהו או הרב אבינר עם שירוי שתיקה זה אמירה מעליבה ועצובה בין האנשים שמתפללים לשלום המדינה ולשלום חיילי צה"ל לבין אנשים שיוכלים לטנף עלינו ועל צה"ל בציריך. וגם לא קראו לסירוב פקודה. בדיוק, אם כבר אני אצג פה, שוברים שתיקה לא קוראים לסירוב פקודה, הם גם בעיניי דואגים לצה"ל והם חיילי צה"ל. אני חושב שהם עוינים לצה"ל, הם עוינים לפקודות שצה"ל מקבל, אבל הם לא קוראים לסירוב פקודה. מי קורא לסירוב פקודה? אני אומר, הם לא קוראים. לא, אבל הרבנים לא קראו לסירוב פקודה. לא, הם לא נכון. הם אמרו, גם אצלך בתוכנית, הם אמרו, תסרף פקודה לחייל שאומרים לו, תשרת עם אישה. לא, תסרף לשרת בגדוד מעורב. לא, הרבנים אמרו שאם האופציה היחידה שלך להתגייס היא לגדוד מעורב, אל תתגייס בתנאים. ואגב, והצבא לא מכריח בכלל. למה הם רצו להגיד? אני לא יודע, גם הם עשו טעות. אני מאמין שאלעזר שטרן כן מייצג גם חלק מחובשי הכיפות. אז חובש כיפה אחד רק? את עצמו. גם אלעזר שטרן בעצמו יודע, אם הוא לא היה יודע את זה, הוא לא היה אומר את זה, כמה ההשוואה שלו היא לא במקומה וכמה היא אומללה. בטח האמירות על החיילות. בגלל שאני קצת קשור לעניין הזה, אז אני אעשה איזה גילוי נאות קטן ואני אתקדם מעלה. לעזר שטרן, בן אדם שאומר על רבנים שהם נובחים, אף אחד לא שומע אותו ואף אחד לא מקשיב לו והוא מפסיק להיות מעניין. הוא פשוט איש לא מעניין ולא רציני, ובכל הציונות הדתית... עכשיו אתה ממש התרגז? לא, כי אני בחיים שלי, כי אני לא חושב... אני חושב שבן אדם, למרות שאני מעריך אותו בהרבה דברים, לא צריך להגיד אף פעם על אף בן אדם, ובטח לא על רבנים נשואי פנים שהם נופחים. תגידו, אבל אתם זוכרים מה הרבנים אמרו על נשים שנמצאות בצהל? על רכב שנופלת. אבל אתה יכול להגיד... ובעיקר בעיניי האמירה הזאת פוגעת יותר מהכל בחיילות שמתגייסות ובגיוס חיילות לצהל. אתה באמת, באמת, יריב, עם יד על הלב, אתה רוצה לומר לי שבאמת הדברים האלה שאומרים רבנים, רבנים, על גיוס נשים, על עירוב בין נשים לגברים, באמת זה מזעזע אותך? כן, אני רבנים שישבנו פה, והזדעזענו פה כמה פעמים, כי הם מנהיגים ישראלים, ושמנהיגים ישראלים בזים לחיילות. הם לא מזעזעים לחיילות. אני מזכיר לכם מה נאמר שם בישיבות. לא, לא, מתוך כבודן. לא דיברנו פה, תשמע, לא הרב אבינר, וצריך להדגיש, ולא הרב שמואל אליהו, לא דיברו בשפתו. לא, צריך להגיד שהיו רבנים שדיברו על חיילות בצה"ל בצורה מבזה מאוד, על קצינים בצה"ל בצורה מאוד מבזה. עדיין חבר הכנסת שטרן לא יכול להגיד על רבנים נובחים. גם אבינר שאומר לחייל, אתה לא יכול להיות ליד אישה, הוא מבזה את האישה, הוא מבזה את החייל בעיניו. לא, אתה לא יכול, אתה חייב, אבל זה... ואגב, בשלישות הם יכולים לשרת ביחד. אגב, נכון.